הרבעי, אמרת קרב, תנן, יש מחלוקת, בדף למדי מובא מחלוקת, האם קרם תנן, קרם רבעי תנן, או נטע רבעי. אחד אומר שכל המשניות, סתם משנה, קרם רבעי. רק קרם חייב ברבעי. לא כל האילנות. והשני אומר, נטע רבעי תנן. בכל מקום במשנה זה נטע רבעי. זה הקושה של התוספות בקידוש נדבת. כתוב שם אתרוג, שווה לאילן, לעורלה, לרבעי ולשביעית. אז כתוב שאתרוג חייב ברבעי. מה הוא אומר שרק קרם? יש משנה. אומר אותו זאת, לא שהוא סובר, שאין אף אחד שאומר כן. זה מחלוקת, ודאי המשנה שאומרת שאתרוג חייב ברבעי, אתרוג הוא לא גפן. ודאי סובר, כל האילנות חייבות, המשנה הזאת. אבל איך סותמים המשניות של מעשר שני? האם בכל המשניות תנה, הוא תנה, היה גורס נטע רבעי והוא גורס קרם רבעי. באמת במשניות אצלנו בהתחלה כתוב קרם. אחרי זה כתוב נטע. הירושלמי שואל, מביא את זה, ויש הירושלמי בפאה. אז לכן פוסקים אנחנו נטע רבעי. למה? כי כמו המשניות האחרונות, כמו בסתם ועקב מחלוקת, אין הלכה כסתם. כי המחלוקת, הרי בהתחלה הוא אמר סתם כאילו אין מחלוקת, משמע כך הלכה. אבל אם הוא מביא אחרי כן מחלוקת, רואים שהוא חזר מן הסתם. גם פה, היות בסתם השני גרסינן נטע, לכן פוסקים נטע רבעי. בארץ ישראל, כל אילן מאכל, עץ מאכל, כי תבוא אל הארץ ונטעתם כל עץ מאכל וערלתם עורלתו את פריו שלוש שנים ערלים יהיו לכם לא יאכל. כל עץ מאכל. ובשנה הרביעית קוד יהיה פריו קודש הילולים לשם. אז האם רבעי נוהג האם רבעי, אז רבעי זה רק על קרם. יש מי שאומר רבעי רק על קרם, לא על כל האילנות. בגמרא אצלנו בדף למדי יש שתי ילפותות על זה. בהתחלה הגמרא אומרת מי שעובר קרם דווקא חייב ברבעי ולא שאר אילנות, כי בפסוק כתוב יהיה קודש הילולים לשם. איזה פרי מדובר פה? פרי שמללים עליו. ואין אומרים שירה, אלא על היין. בניסוך היין, הלווים שרים. אבל ניסוך המים, בהקטרת חלבים ואיברים, בזריקת הדם, אין שירה. רק על היין, לומדים את זה מפסוק בספר שופטים. אז כיוון שרק יין טעון הילול, אז התורה מדברת קודש הילולים בדבר שאומרים עליו הילול. אז רק על יין. אז, אבל שאר פירות אין רבעי. ובשנה הרביעית יהיה פריו קודש הילולים לשם. התורה מדברת על פרי שמהללים עליו. דיינו הגפן, אז על היין. זה דרשה בהתחלה, אבל הגמרא אומרת, הרי ההילול הזה, צריכים אותו למשהו אחר. חד לאכלה ועדר אכלה, צריך חילול, אחרי החילול תוכל לאכלו, וחד ההילול השני, לא, מקודם הגמרא רצתה ללמוד מזה שמברכים, ברכת הנהנים, מהילולים. הגמרא דוחר, אלף מאן דאמר, קרם רבעי תנן, הוא לומד את זה מהילול. אז אני עכשיו היום מדבר רק על רבעי, לא על ברכת הנהנים. רבעי רק, יש מי שאומר, רק קרם רבעי. מהילולים, דבר הטעון הילול.
שאומרים עליו שירה. אחרי כן הגמרא אומרת עוד דרשה. עוד כי הגמרא רוצה ליישב שאילול בא לי ברכה. ולא דורשים את זה לומר רק על יין יש רבעי. כי יש בשנה החמישית, יהיה לכם בשנה החמישית, יהיה להוסיף לכם תבואתו. בשנה החמישית תאכלו, להוסיף לכם תבואתו. הקדוש ברוך הוא יברך בשנה החמישית, יברך את הנטע הזה. אז שם כתוב תבואתו. לומדים גזרה שווה תבואתו מתבואת הכרם. כתוב בקלעיים, בקלעי הכרם, כתוב בפסוק, כרמך לא תזרע כלעיים, פן תקדש המלאה ותבואת הכרם. אם זורעים כלעי הכרם, דהיינו, כלעי הכרם זה שני לבין, כי הלכה יש צריך שלושה מינים בשביל הלב, חיטה וסעורה וחרצן במפולת יד. אתה לוקח חרצן, חרצן זה הגרעין של הענב. חרצן, מחרצנים ועד זג לא יאכל. החרצן עם חיטה וסעורה, אז יש כבר איסור כלאיים מצד החיטה וסעורה. ואתה עושה גם, מוסיף גם החרצן, וזורע את זה ביחד, לפי רבי יושע צריך במפולת יד. שלושה מינים האלה זה כלאי הכרם. יש כאן עוד לב של כלאי הכרם, וכלאי הכרם אסורים בהנאה מן התורה. זה מה שאומר הפסוק, פן תקדש המלאה ותבואת הכרם. המלאה זה הקמה, אתה זרעת חיטה וסעורה, ותבואת הכרם זה הענבים, זה תבואת הכרם. אם אתה תזרע כרמך כלאיים, זאת אומרת מלבד הכרמך יש כבר כלאיים. ככה פשט בפסוק. לא תזרע כרמך כלאיים, זאת אומרת חיטה או סעורה וחרצן במפולת יד. אז זה עברת עליו של כלאי זרעים, וזה לא אוסר בהנאה. אבל אם אתה עושה גם חרצן, זה גם כלאי הכרם. אבל כלאי הכרם לא יכול להיות בלי שיהיה כלאי זרעים. צריך שלושה מינים, זה לומדים מהפסוק. אז עכשיו כתוב שם פן תקדש המלאה. מה זה תקדש? אומרת הגמרא, פן תוקד אש. תצטרך לשרוף אותו. אם זה יהיה כלי הכרם, מה תצטרך לשרוף? המלאה, מה זה המלאה? הקמה, התבואה, הרחיטה וסעורה. נותנים שיבולים. פן תוקדש המלאה ותבואת הכרם הענבים. אז יש מי שאומר, כיוון שכתוב בשנה החמישית להוסיף לכם תבואתו, אז כתוב תבואה, ותבואה מגזר השווה ילפינן מתבואת הכרם של כלאיים, של כלאי הכרם, שזה רק כרם. אז מילה נשאר הילול אחד מיותר, מזה לומדים ברכה. כבר אחרי כן דוחה, אני לא חוזר, רק יש לנו רק הפרט הזה, שיש כאן שני דרשות אפשריות למה אומרים רק כרם חייב ברבעי, או בגלל שלומדים את זה מהילולים, דבר טעון הילול, על זה אמר יהיה פריו קודש הילולים לשם, זה דווקא על היין, או מגזר השווה דתבואת הכרם שכתוב בקריים. יש דבר מעניין, לא דיברתי על זה, עכשיו נדבר, נשלים את העניין הזה. בראש השנה בברן על הריף, בדף ב' של הריף, מביא שנחלקו רב אחיו משבחה, זה בעל השאלתות, גאון, הוא היה מהגאונים, בעל השאלתות. אז רב אחיו משבחה קוראים לו, הוא אומר, שבחוץ לארץ נוהג רבעי, אבל רק כרם. אפילו שבארץ ישראל פוסקים נטע רבעי, כל הנטיעות, אבל כמלן, כל המקל בארץ, הלכה כמותו בחוץ לארץ.
כיוון שיש מי שחולק שרק כרם חייב ברבעי בארץ ישראל, אפילו שהלכה כמו המדמר השני, אבל לגבי חוץ לארץ, כל המקל בארץ הלכה כמותו בחוץ לארץ. והרמב״ם הבאנו בשיעור ביום ראשון, שהרמב״ם אומר אין בכלל רבעי לא נוהג בחוץ לארץ. והבאתי אז את מה שכתוב בספר חידוש רב חיים הלוי להסביר את המחלוקת. אני לא רוצה עכשיו לחזור על זה. רק בשולחן ארוך נפסק כמו הגאונים, לא כמו הרמב״ם, שרבעי נוהג בחוץ לארץ, אבל רק כרם, לא כל האילנות. בארץ כל אילן, כל אילן שלוש שנים עורלה ושנה רבעית רבעי. אבל בחוץ לארץ, כל המקל בארץ הלכה כמותו בחוץ לארץ. אז כתוב בשולחן ערוך לחלל, אם יש אדם יש לו גפן, יש לו בחוץ לארץ, יחלל את זה. כרם, דיינו ענבים דווקא. אבל מה רב המשבחה אומר? היות ולומדים מכרם, וכרם זה שתיים כנגד שתיים ואחד זנב. כרם זה רק חמישה גפנים. אם יש לך גפן יחידי, אתה לא קורא לה כרם. לא נקראת כרם. כרם זה שתיים ושתיים כנגדם ואחד זנב. זה מצאנו, הרי הדין הוא במי שנטע כרם ולא חיללו, חוזר מעורכי מהמלחמה. פן ימות במלחמה, ואיש אחר יחללו. אז פשט בת, ראיתי, אתם יודעים את התורה הזאת, שזה בפרשת שופטים. מי שבנה בית חדש ולא חנכו, לא עשה חנוכת הבית עדיין, חוזר מעורכי המלחמה. שמה ימות במלחמה ויש אחר יחנכנו. אומר רש"י, זה עגמת נפש. הרי אדם כשהוא עוזב את העולם הזה, הוא עוזב את כל הרכוש שלו, את כל הבית, את כל מה שיש לו הוא עוזב. אין לו, הוא הולך לקבר בודד, מסכן לבד, כל אחד כך. אבל זה לא היה נורא, אדם מת, אז אין לו כבר קרם, היה לו קרם, מת. אבל שאחר ייקח אותו, זה עגמת נפש. רשע יכין וצדיק ילבש. זה כואב לבן אדם, לכן התורה מקפידה שהוא לא יוצא למלחמה. אבל רק לא יוצא לחזית, פן ימות. אבל הוא חייב לעבוד בחיל אספקה. חיל אספקה בעורף, לצורך הצבא, הוא חייב, רק חוזר מהמערכה, מהחזית. למה? כי הוא עלול למות. אבל אם הוא בעורף, ורק עוזר להם לחיל אספקה, מזונות ונשק, להעביר להם, זה הוא חייב. זה פרשה אחת. וגם מי שארץ אישה ולא לקחה, עוד לא נשא אותה, רק נותן לה קידושין. מה זה ארץ? אירוסין, נערה מאורסה, מקודשת. גם פה, אם הוא קידש אישה ועוד לא נכניס אותה לחופה, חוזר מעורכי המלחמה, אבל הרי גם שם כתוב, פן ימות במלחמה ואיש אחר יקחנה. מה רוצה יונתן? בסדר, אבל זה נכון. זה נכון שמי, מה? התורה פטרה מן המלחמה, אדם שאירס אישה לחזית, הוא פטרה אותו. או אדם שנטע כרם ולא חיללו, או בנה בית ולא חנכו, שלוש האלה חוזרים מן המלחמה, פן ימות במלחמה,
ואיש אחר ייקח עינה, אומר רש"י, זה עגמת נפש. זה צער שאדם, מה שהוא עבד, הולך לשני. זה עגמת נפש. כל אדם צריך, כשעוזב את העולם, לא לוקח כלום איתו. הכל הוא משאיר כאן. אבל זה יותר עגמת נפש עם אחר ייקח. אז התורה פטרה אותם מללכת לחזית. אבל לחיל אספקה בעורף, כן, חייב. אבל יש עוד פרשה, אני אומר את זה בגלל ש... אני לא הרגשתי בזה, רק היום הרגשתי שיש שתי פרשיות בתורה. זה פרשת שופטים. ופרשת כי תצא, יש עוד פרשה אחרת. כי ייקח איש אישה, נקי לביתו שנה אחת, ושימח את אשתו, לא יצא לצבא ולא יעבור כל דבר עליו. זה, הוא כבר נשא את האישה. מקודם בפרשת שופטים מדברים, שקידש אישה ולא נקחה. אז חיישין נשמה, ימות במלחמה ואחר ייקח אותה. אבל אם הוא כבר נשא אותה, אז נקי לביתו שנה אחת. וכתוב במשנה בסוטה במדלת, אני חושב במדלת המשנה, ופסק כן הרמב״ם בלכות מלאכים פרק זין, שלא רק במי שנשא אישה, הוא פטור מן הצבא ומכל דבר שהוא צורך הצבא, לא יצא למלחמה ולא יעבור עליו דבר, לא יעבור עליו דבר לצורך המלחמה, זה שני לוין, לא יצא ולא יעבור עליו. אומר רבי יהודה במשנה דף מ"ד, גם מי שנטע כרם ולא חיללו, הוא לא רק הוא לא יצא למלחמה שנה אחת מאז, אם חיללו, אבל שנה אחת נקי. לומדים את זה מאיתור. אם חיללו, אם לא חיללו, זה מה שאמרנו, פן ימות במלחמה, אבל מספק צורכי המלחמה, צורכי הצורה. אבל אם הוא חיללו כבר, יש לו אותו דין כמו משנשא אישה, שנה אחת הוא נקי מן הכל, גם לא אוכל אספקה. אני לא ידעתי שיש שתי פרשיות בתורה. פרשה על מי שלא חנך את ה... עוד לא חילל את ה... אז הוא פטור, אבל חייב לספק. ואותו דבר מי שבנה בית ולא חנכו, ואותו דבר מי שקידש אישה ולא התחתן איתה עדיין. אז הוא פטור מללכת לחזית, פן ימות במלחמה. אבל מי שנשא אישה, כתוב בפירוש פרשה כי תצא, כי ייקח איש אישה חדשה. מה זה אישה חדשה? אישה חדשה, הכוונה לא מחזיר גרושתו. אבל הוא הדין אלמנה וגרושה בשבילו היא חדשה. מי שלקח אישה חדשה, נקי לביתו שנה אחת. ורבי יהודה לומד מאיתור, גם אם חנך חילל את הכרם, שנה אחת נקי. בנה בית ועשה חנוכת הבית, גם שנה אחת נקי לכל הדברים. זה לומדים, זה שתי פרשיות. הכל פונים, כתוב שם מי שנטע כרם ולא חיללו. בהתחלה אני אומר על הפרשה הראשונה. מה זה נטע כרם ולא חיללו? כרם זה חמישה גפנים, שתיים ואחד זנב. ובגמרא לומדים שהוא הדין חמישה אילנות, ואפילו אילנות כל אחד מן אחר. יש לו תאנה, ויש לו תפוח, ויש לו שקד, אפילו חמישה מיני אילנות, זה כמו כרם. אבל צריך חמישה, ארבע אילנות או ארבע כפנים, הולך למערכה, רק אם נטע כרם. לומדים את זה מן הפסוק, לא כתוב, אומר רש"י מסביר, רש"י על ראשו מסביר לנו, לא כתוב, אשר כרם נטע. אשר נטע כרם. כשאתה שומע אשר נטע, כל המתיעות. אחרי כן כתוב כרם.
אז זה מרבה כל המתיעות, אבל כרם שיהיה חמישה. אז גם בדין שלנו, הרב אחם משבעה אומר, כרם רבעי, רק חמישה כפנים. למען דאמר כרם, אז בארץ ישראל רק חמישה כפנים, וגם בחוץ לארץ רק חמישה כפנים. הוא מדיבר למעשה גם בחוץ לארץ, כי הוא סובר שרבעי נוהג בחוץ לארץ, אבל רק כרם ולא נטע. ומה זה כרם? זה לא גפן יחידית ולא אילן יחיד. חמישה, שתיים, שתיים ואחד זנב. זה עצה איך להיפטר מן הצבא על פי התורה. או להתחתן, או לבנות בית ולעשות חנוכת הבית, או לנטוע כרם. ועל זה הרמב"ן חולק על הרב אחם משבעה. איזה יופי הסברות של הרמב"ן. אומר הרמב"ן, אנחנו לומדים את זה מתבואת הכרם, כרם כרם מגזר השבה. אבל גם בכלאיים לא צריך כרם. וכי בכלאיים, איסור כלאיים, כלאי הכרם זה רק אם יש כרם, ואם יש לך הרי אפילו חרצן וחיטה וסעורה וחרצן במפולת יד, זה כלאי הכרם. גרעין אחד של, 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 של הגפן. לא צריך כרם בשביל איסור כלאי הכרם. אפילו גרעין אחד, זה כלאי הכרם. אז אתה לומד משם, אז מה אתה לומד? שיהיה כרם? וכי בכלאי הכרם צריך כרם? מספיק חרצן אחד. אנחנו לומדים מין כרם. הלימוד הוא שרק מין הכרם, אבל גפן אחד מספיק. זה הרמב"ן טוען טענה אחת. וטענה שנייה הוא טוען, הרי לפי הדרשה הראשונה שלומדים מהילולים, קודש הילולים לשם, לפי הדרשה שלה, מה כתוב? הילולים, דבר שאומרים עליו שירה. זה היין. כתוב שם כרם. בקודש הילולים כתוב שיהיה על יין. זה קודש הילולים. משם לומדים שרק על גפן יש רבעי. ושם לא כתוב כרם, כתוב על יין. יין, גם מגפן אחת אתה יכול לעשות יין. אז כמו שלמן, לפי מי שדורש מהילולים, לפי מה שחשבנו מהילולים, זה לא כרם, רק יין, אפילו מגפן אחת יש לך יין. גם גפן אחת זה מספיק להיות רבעי. אז גם למן דאמר השני, שלומד מתואת הכרם, זה קושיה שנייה. גם למן דאמר השני, לא מצאנו שיש חילוק בין הדרשה הזאת לדרשה השנייה. כולם תענה כרם. מי שתנה כרם, או שלמד מהילולים, או שלמד מהגזר השווה מתואת הכרם. אז כמו שלמן דאמר מהילולים, לא צריך כרם, לא מוזכר שם כרם, רק דבר שאומרים עליו שירה, דיינו יין, אז גפן אחד, עושים יין מגפן אחד. וגם למן דאמר מגזר השווה, מספיק גפן אחד. אז שני קושיות, איזה יופי, איך הראשונים למדו אני. נהניתי מהרמב"ן, איך הוא למד יפה את הגמרא. איך הוא למד יפה. לפי הדרשה של מהילולים, מה פתאום לומר כרם? כתוב שרק על יין. בסדר, היין יש בו כרם רבעי. אבל, אז הוא אומר, ולא מצאנו שיש ביניהם נפקא מינה בין הדרשה הזאת לדרשה הזאת. כולם תנה כרם רבעי, או מטעם זה, או מטעם זה. אבל אין ביניהם מחלוקת לדינה. אין ביניהם מחלוקת לדינה. אז אם אין ביניהם מחלוקת, אז הרמב"ן אומר מספיק גפן אחת. גפן אחת כבר זה לכרם רבעי. יש נפקא מינה, זה אנחנו מחמירים כמו הרמב"ן בשולחן ערוך, אפילו גפן אחת. אבל זה חומרה שיש בה כולה. כי הרי רבעי פטור מן המעצרות. בשנה הרביעית, זה רבעי, בלי מעצר. קח את זה לירושלים, או תבדה את זה, ועם הכסף תקנה, ומה שתרצה תקנה בקר, תקנה, אין מעצרות ברבעי. רבעי פטור מן המעצר. אז עכשיו אנחנו נוהגים להחמיר
שאילן אחד יש בו רווי, וגם גפן אחת. כי לא צריך פה דין כרם כמו בעורכי המלחמה, שם החוזר מעורכי המלחמה, רק כרם. זה הגמרא מפורש בסוטה, שיהיה כרם שתיים נגד שתיים וזנב. אז חוזר מעורכי המלחמה, אם נטע רק גפן אחת או אילן אחת, אילן עצמה אחר אחת, לא חוזר מעורך המלחמה, רק אם נטע קרם. אבל כאן הרמב"ן מוכיח שרק גפן אחת מספיק, או אילן אחת. כאן לא צריך קרם, צריכים מין קרם. מהמין של הקרם, אבל לא צריך קרם. אוי, מותק, תשמע, אתה חושב, אתה מוחק, רוצה למחות ככל דיני התורה אלה, בגלל מה שכתוב, זה רואים בתורה, הרי גם כן, איפה אומרים את זה, הרי פעמיים, הכהן גדול אומר, מיד שהם יוצאים מן הגבול, והשני, אחרי כן אומרים ממש בשעת המערכה. אז זה נכון מה שכתב רש"י, מביא את זה, שזה מחפה על החוטאים שלא יתביישו. אבל אתה אומר, זה כל זה, זה תפל בעיקר. אני אומר לך, זה שכולם עיקרים. כך הדין, מי שנטע כרם, פטור מללכת למלחמה, לחזית. מי שירס אישה לא ילך לחזית, ומי שבנה בית ולא חנכו לא ילך לחזית. ואם הוא כבר נסע וחנך ובנה בית, יש לו שנה אפילו לחיל אספקה, הוא פטור. זה כתוב בפרשת כי תצא, לא יעבור עליו לא, כל דבר, וגם לא יצא למלחמה. זה דינים, רואים בתורה, טוב, זה היה גם כן מחפה על הירא וירח הלבב. אבל לא שכל מה שאמרו, זה סתם אמרו. באמת, הדין הוא נכון, שמי שבנה בית ולא חנכו, ומי שנטע כרם ולא חיללו, ומי שירס אישה ולא לקחה, חוזר מעורכי המלחמה. אי אפשר למחוק את הפסוק. רק למה נאמרו יחד? כדי שאותו שירא וירח הלבב לא יתבייש. אבל ככה זה הדין, גם אם אף אחד לא יצא וירא וירח הלבב. אחד, אף אחד לא יצא, כי כולם לא מפחדים. ברוך השם, כולם יראי שמיים. לא מפחדים מעבירות שבידם, לא עבירה דאורייתא, לא עבירה דרבנן. אבל מי שבנה בית ולא חנכו, מי שנטע כרם ולא חיללו, ומי שארס אישה ולא קדשה, חוזר מעורכי המלחמה. פן ימות במלחמה בחזית, ואיש אחר יכהנה. לכן פטרה תורה ללכת לחזית, אבל הוא חייב בחיל אספקה. אבל אם כבר נסע את האישה, או כבר חנך, או כבר את הבית, או כבר חילל את הרבעי, זה פרשת כי תצא. נקי ילב ותושו נחת. אמנם בפרשה כתוב רק על אישה. נסע אישה, כי קח אישה עד עשה. אבל רבי יהודה בדף ממדלת במשנה מביא ריבוי שגם מי שבנה בית וחנכו, או מי שנטע כרם וחיללו, גם כן שנה אחת הוא פטור אפילו לשום דבר, הוא לא חייב. גם לצורכי העיר הוא לא חייב, רק לצורכי המלחמה. תראו ברמב"ם בהלכות מלכים פרק ז' מביא הלכה כרבי יהודה. אמרתי לך, למה אומרים את זה ביחד?
למה לא עושים מזה שני חלקים? כדי לחפות גם, אבל הדין של... מי שלא חנך בית שבנה או לא חילל כרם שנתה, חוזר מעורכי המלחמה. זה דת דינים. ומי שנשא אישה וכבר חנך וזה נותנים לו שנה, זה פרשת קטצה. אבל פרשת שופטים זה שעדיין לא לקח, עדיין לא חינך, עדיין לא זה, זהו. אז מה אני אומר כאן, רב אחא משבחה, בעל השאלתות, אומר היות והגמרא אומרת, חתני כרם, כרם זה חמש גפנים, או אם יש ריבוש גם כל האילנות, יש בהם רבעי, גם כל האילנות, לא, למען דמר כרם, רק כרם חייב. אבל כמו ששמה בחוזר המלכה צריך כרם חמישה, גם פה חמישה. והרמב"ן אומר שלא, וכי למדנו, מאיפה למדנו? מכלאיים בכרם. וכי בכלאיים צריך כרם? אפילו אם יש לך חרצן אחד, אתה זורע אותו עם חטא וסעורה וחרצן במפולת יד, עובר על כלאי הכרם וגם כלאי זרעי. אז אמרתי, אנחנו מחמירים כמו הרמב"ן, שאפילו אין אחד יש בו רבעי, אבל הרי זה חומרה דעתה לידי כולה. כי אם באמת פטור מרבעי, חייב במעשר. רבעי פטור מן המעשר. אבל אם אילן אחד לא חייב ברבעי, אז אם כן חייב במעשר. באמת זה, הערה הזאת ראיתי בספר אור לציון, שרבי בן ציון זכר צדיק לברכה. הוא אמר שצריך להחמיר לעשר אילן אחד, אפילו זה רבעי. אנחנו נוהגים כמו הרמב"ן, אבל צריך לחשוב שדעת רבה המשוואה, והוא מביא שגם ברמב"ם משמע שצריך חמישה. זה ארוך, אבל זהו אומר הערה הזאת. זה בקשר לכאן. עכשיו היה טוב. אני רוצה לומר, אנחנו נעבור לדף למדבוב על הצלף. הייתי אומר לכם, אם אתם יתחילים להביא לי צרף לשיעור, זה יהיה מצוין. פעם דרשתי על זה, הבאתי צלף, וגם שימורים של פירות הצלב. מייבאים אותם מחוץ לארץ, ממרוקו, מפאס. יש יבוא בכל החנויות היוקרתיות, הרשתות היוקרתיות, אתה תמצא שימורים מאביונות של הצלב. זה, מהו הצלב? הרבי עובדיה מברטנורה אומר בערבית, קוראים את זה לכפר. ובלועזית קוראים לזה לקפריה ולקפחון. והיום יש כל הסימנים, יש צלפים בעיקר על יד מודיעין, באזור המרכז ממש, ובירושלים, בערים, בצפת היה המון עצי צלף. יש בצלף כמה פירות. יש האביונות. האביונות זה הפרח כשהוא עדיין סגור וקטן. כותפים את האביונות וכובשים אותם בחומץ או במלח, זהו אביונות. ויש קפריסין, זה קליפה שמכסה את זה. אני לא עמדתי על זה, רש"י כך אומר, אבל אני לא מצאתי את זה בצלף שלנו. ועוד יש, אחרי שהפרח הזה, האביונות נפתחים, נהיה פרח, נפתח הפרח, אז צומח יפה עם אדום, ונוצרת תמרה. זה תמרות ויש עלים. ואנשים אוכלים גם העלים, וגם התמרות, ובעיקר אוכלים מהאביונות, זה הפרי החשוב. לוקחים את הפרח לפני שנפתח,
וכובשים אותם בעומץ או במלח, ואוכלים את זה. יש מקומות שראיתי, וגם פעם קניתי קופסת שימורים, הייתי בצפת, והבאתי צלף לשיעור וגם קופסת שימורים להראות להם את הצלף. אבל דבר מעניין על הצלף, זה עץ. הגמרא אומרת על האביונות, מברך בורא פרי עץ, והאביונות חייבים בעורלה. זה דעת בית הלל, שזה עץ. אבל בית שמאי אומרים, אסור בקלעים, עם גפן. למה? ידוע שאפשר לנטוע אילן על יד אילן, על יד גפן. אבל ירק על יד גפן אסור, אסור, זה כלי הקרב. אפילו מין אחד אסור. היה, אני זוכר פעם, הייתי בערי יהודה, היה שם איזה יישוב יהודי, ירא שמיים. אני הייתי ביישוב הזה קצת לנופש. הוא בא, היה לו גפן, גפן, וכל שנה ממלא הפחים האלה של הפחים האלה ממלא ענבים ועושה יין מזה. אז הוא אמר לי שהוא רוצה ללמוד את הדינים של הפרט והעוללות. יש דינים, מה למשאירים לעניים. למדנו יחד את זה, בסדר? הוא רוצה לקיים את הדינים. טוב, אני הולך לראות את הגפן, אני מוצא תחת הגפן, תחת דליות הגפן, דלעת. הוא שתל דלעת תחת הגפן, ועבר על איסור כלי הכרם. אמנם יכול להיות שצריך שלושה מינים, כאן זה רק, אבל זה כלי הכרם, ונעצרים, במין אחד גם נעצרים. ואמרתי לו, והוא נטע את הדלעת אחרי שהגפן הייתה עתיקה, אבל גם כן, אפילו שלא נטע בבת אחת, זה נאסר בהנאה. כמו מי שיודע את הגמרא בבא בתרא דף ב' או בבא קמא דף ק', מחיצה את הכרם שנפרצה, אומר לו גדור, ואם לא אמר לו גדור, הרי זה קידש, היה בערית, אפילו ששם היה מחיצה, ופה היה חיטה, ופה היה גפנים. נפרצה מחיצה, יש תערובת, זה קלעים, נאסר, הרי זה קידש. במין אחד גם מתקדש. אבל לאו, מה שרבי יושיע אומר, עד שאינו חייב מלכות, עד שיזרוק, יזרע, חרצן וחיטה וסעורה במפולת יד. זה לגבי הלב, אבל זה כלי הכרם. אז עשיתי חשבון, אולי מאז שהוא שתל, הגפן לא הוסיפה אחד מ-200. הרי אחד נגד 200 בטל, גם כלי הכרם ועורלה בטלים ברו. ועורלה דאורייתא. ואני מדבר איתך, מה אתה מסתובב? איתך אני מדבר, תדע שגם איסור דאורייתא בטל ברו מן התורה ומדרבנן. רק יש דרגות. יש דרגות, יש למשל תרומה, אחד נגד 100, זה בטל ברוב, ביטול ברוב. בעורלה וכלי הכרם שכפל איסורם, שאסורים בהנאה, אחד נגד 200. אז תמיד כשיש בעיה של כלי הכרם, מודדים אם הוא זרע בבת אחת, זרוע מעיקרו, אסור, אין מה למדוד. אבל אם היה גפן מקודם, אחרי כן זרע דלעת, אז צריך לראות אם הדלעת נעצרת, זה המלאה, ותבועת הכרם הגפן. פן תקדש המלאה, ותבועת הכרם. זה תוקד אש. אבל אם זה הוסיף אחד כנגד יותר כנגד 220, 210, 201, 200 גם, בטל, זה לא נאסר. אז הייתי צריך למדוד איך זה,
מאז שהוא שתל, האם הגפן, כמה הוסיף הגפן וכמה הוסיף הדלעת? לא, הדלעת הרי בטח כולה נולדה באיסור. הוא זרע דלעת, אז כל הדלעת היא באיסור. אבל לגבי לאסור את הגפן והענבים, צריך לראות אם הוסיפו, הייתה תוספת של אחד כנגד 199, אבל לא כנגד 200, או אחד כנגד 200, ואז זה בטל. ואז היינו לעשות חשבון כזה, היה לא היה קל לראות כמה הוסיפה הגפן מאז, והענבים. הכל פונים, זה צריך לדעת, ירק בגפן אסור, זה כלי הכרם. אבל אילן עם גפן אסור בהרכבה, כל אילן ואילן אסור בהרכבה, אפילו בחוץ לארץ מן התורה. הרכבה זה מצווה שאינה תלויה בארץ. זה מצווה שבגופו, אסור להרכיב אילן באילן. אבל אם לא מרכיב, מרכיב, אתה יודע מה זה מרכיב, עושים, מכניסים יחור בתוך העץ הזקן, מכניסים יחור והוא צומח מן הזקן גם. זה הרכבה. אבל אם אין הרכבה רק אחד על יד השני, אין איסור כלאיים אילן באילן, אפילו אילן בגפן מותר. מותר לשתול אילן, מה שתרצה, אילן תאנה, אילן תפוח על יד הגפן. עכשיו צלף. בית שמי אומרים שהצלף הוא כלאיים בכרם. איך זה יכול לקרוא מקרן? אילן בגפן אינו כלאיים. כי בית שמי סוברים אולי הצלף הוא לא אילן, הוא ירק. זה ירק, יורק, ירק. הצלף, אתם יודעים, נדמה לי בכותל, יוצא בכותל המערבי, ראיתי גם כן צלפים מבין האבנים, יוצא צלף. ובערי יהודה, בערי הצפון, מלא צלפים. אז בית שמי אומרים, זה כלאיים בכרם. אחרי כן אומרים, ובית הלל אומרים, אינו כלאיים בכרם. זה עץ. מחלוקת בית שמאי בית הלל, אם זה עץ, אבל ממשיכה מהברייתא בדף למד ווב, ומודים, ואלו ואלו מודים שאסור בעורלה. שואלת הגמרא, אם בית שמאי אומרים, זה כלאיים בכרם, אז זה ירק, ירק אין בעורלה, רק עץ. אומרת הגמרא, בית שמאי מספק עליהם. אז הוא הולך לחומרה, בין לגבי איסור כלאיים, זה איסור דאורייתא. אז לחומרה הוא מחמיר שיש כלאיים בגפן, וגם שיש בו דין עורלה. כלאיים בגפן כי אולי זה ירק, ועורלה כי אולי זה עץ. אבל בית הלל אומרים זה ודאי עץ. וזה פלא עצום, איזה... מה המחלוקת כאן? למה בית שמיים מסתפקים אם זה עץ או ירק? ובית הלל ודאי זה עץ. מה הולך כאן? תגידו לי, אני לא יודע את הזמן, מתי גמרנו מעריב? כמה, אני לא דיברתי יותר מדי, אני עוד קצת. טוב, תשמע, אני לא רוצה לעכב את הציבור, אבל... אז טוב, תראו, אני אגיד, אני ברוך השם, התגלה לי סוד השם לרעב, ובריתו להודיעם. התגלה לי הפשט בעניין הצלף. מה בית שמי מסתפקים, למה בית הלל, מה הולך כאן? ראיתי בתלמידי רבנו יונה, הוא אומר כי הצלף הוא עץ, עץ נמוך, עץ קטן. אני לא כל כך מקבל הפשט הזה, טוב, הראשונים, אבל אני אומר, תכף תראו, כי יש גפנים, אני נוסע בדרך ירושלים, אתה רואה גפנים, יש גפנים דליות. היה לנו
במקנס, היה על יד התלמוד תורה, היה איזה שכחה, כמו אנצ'ינל, מברזל, כמו מנהרה, של 100 מטר, יותר. וזה כולו עשו דליות, זרעו כפנים בצדדים, ואת הענפים קושרים עם הזה, עם חוטים, קושרים, וככה כל הדרך, כל כפנים זה, ואשכולות ענבים תלויים. והם קוראים לזה סרגוסה. סרגוסה זה עיר בספניה, אבל זה כאן, זה לא היה ספניולים שעשו את זה, זה צרפתים. הצרפתים ניצלו את מרוקו. לא, יש להם שטחים, הוא עשה כרם ענק. כרם ככה, גודל כזה, 100 מטר. אז, אבל אני ראיתי בדרך לירושלים, גפנים קטנים, אפילו אולי 30-40 סנטימטר, מקסימום, גובה. הם גפנים מפוזרים בשדות. וזה עץ, כל אחד יודע שגפן זה עץ, אפילו שהוא נמוך. למה אומר התלמוד רבנו שיות, היות והצלף הוא נמוך, אולי הוא לא נקרא עץ, הוא נקרא ירק. זה קשה לי. מה? יש צלב גבוה. או, רגע אחד. כי אני אומר לי גם, יש גם וגם. אבל ענבים יש גם וגם. אז זה זנים, יש זנים. בסדר, אבל בגלל שחלק יקר אמין. אז רגע, בסדר, טוב, בסדר, תשמע. אני אגיד פשוט שלי, תכף תראה. הייתי אומר שיעור, פעם בשבוע הייתי אומר שיעור, ברמלה, לא ברמלה, ביד רמב״ם, מושבים על יד רמלה, בית עוזיאל. פעם בשבוע הייתי הולך לומר להם שיעור, לפני שנים. אז העידו כולם שהצלף, הוא מתחיל לצמוח באביב, בסוף הקיץ נעלם. לא תכיר את מקומו. רק חוזר ויוצא עוד פעם באביב הבא מן הגזע, מן השורש. אם הגזע לא נשאר קיים, זה לא עץ. זה כמו בננות. למה בננות? מרן פסק לברך על בננות. הוא מביא איזה שם בספניולית, אני לא מכיר את השם, הוא מביא שבננות בורא פרי אדמה, מדוע? בגלל שהבננות, נכון זה עץ, אבל כל הוא מוציא אשכול בשנה הזאת, הרחל מוציא עוד, זה מן השורשים צומע עוד גזע. הגזע הראשון ייבול והגזע, ויוס גזע אחר. כל פעם הגברה בדף מם, כשהאילן מחליף גזעו, ויוצא מן השרשים ויוצא גזע אחר, זה לא עץ. זה פרי אדמה. ככה בגמרא בדף מם. העידו לי... אז מה צריך שזה יהיה עץ? מה? אם הוא מחליף גזעו, אז פשוט שזה אדמה. אם מחליף גזעו, לא, אם זה יוצא בשנה הבאה מן השורש. מה? מה הספק אם זה עץ או לא? מה ניתון? פשוט שזה עץ. לא הבנתי מה... איזה מחליף גזעו? עץ נקרא, הרי הקדוש ברוך הוא נתן לנו פירות וירקות מן האדמה, ופירות דרך העץ, הם גודלים דרך העץ. מה נקרא עץ? אם הוא מחזיק, העץ, הגזע נשאר קיים, ולכמה שנים הוא נותן לך פירות עד שימות העץ. זה נקרא עץ, אבל אם הוא כל פעם מוצא מחדש מן השורשים, זה לא עץ. מה ספק? אז מה הצד שזה יהיה עץ? מה? למה יש צד שזה עץ?
רגע, עוד לא אמרתי, תן לי, אני עוד לא גמרתי, אני רק אומר. אז אני שואל, התפלטתי, אם אני רואה שהצלף מתחדש כל פעם בקיץ, לא, אומר, אמר לי, היהודי אמר לי, לא תכיר איפה הוא היה בכלל, נעלם לגמרי מן בקיץ, ואחרי כן באביב הבא הוא מתחיל עוד פעם לצמח מאותו מקום. אז זה לא עץ, אז למה בתילל אומרים זה עץ? אתה שומע, זה קופשה גדולה. אבל הייתי בנופש, הייתי הולך באב, הייתי הולך לצפת. והייתי הולך, היה, יש שם בתוך העיר גן המצודה, קוראים לו. זה מקום גבוה מכל העיר. אני הייתי במאור חיים, זה נמוך. אבל אתה עולה לעיר, זה עלייה, זה הר. וגן המצודה הוא מקום גבוה. ויש שם בעץ עצי אורן. ויש שם אוויר קריר והרבה צל. והייתי הולך לשכב שם על הדשא. ואני שם לב שיש שם צלף, ככה גזע. צלף של שנים. או, זה עץ הצלף, אני מכיר אותו טוב, עם הפירות שלו. אני התפלטתי, כאן אני רואה איזה עץ, ופה אני רואה איזה ירק, פה במרכז לא נשאר. במרכז נעלם העץ. ומתחיל מן השורש מחדש. ואילו בצפת היה שם עץ הצלף, אתם יכולים ללכת לראות את זה בגן המצודה. עץ צלף עם גזע, ממש גזע עווה מאוד, זה עווה של שנים. מה ההסבר? פשוט, אני אומר זה בית הלל סוברים, זה עץ, אם בצפת הוא עץ, גם במרכז הוא עץ. רק הרי הוא הולך ומתחדש, זה עץ מתקלקל בחום. כשעץ מתקלקל בחום, אבל זה עץ, אתה רואה במקום קריר, הוא עץ. כאן אני רואה שהוא, בגלל שזה עץ מתקלקל בחום. אז במקום שהוא קריר, הוא מחזיק מעמד שם קריר, ואוויר טוב, יש הרבה. הוא מחזיק מעמד. אז אם אני רואה מתי אמרה גמרא בדף מם שהוא מחליף גזעו, זה לא עץ. אם יוצא כל פעם מן השורת, זה לא עץ. זה בכל מקום הוא ככה, כמו בננות. איפה שתשתול בננות, מחליף גזע כל שנה. אבל בצלף, פה מרכז חם מאוד, בקיץ, הוא מתייבש, מתייבש. יצא אחד באמצע השיעור, יהודי זקן. יהודי זקן מוורזזת. טנטון די פרלי די וורזזת. את ינבילו או שיד, די מרוק. יהודי זקן גבוה, בלי עין הרע. מה המקומה של בבא סאלי למטה, שמה. הוא יצא מאמצע השיעור, הביא לי חתיכת את העץ לצלף. זה היה בקיץ כנראה. וזה הצלף, הוא נשבר לבד. הוא התייבש. אז זה מתי אמרו חזל, שאם מחליף גזעו זה לא נקרא עץ. עם כולה, בכל מקום ככה הוא. אבל כאן אתה רואה זה עץ. פה אתה רואה שהוא מתייבש, זה לא, זה הוא מתקלקל, פשוט העץ מתקלקל. כי בכלל החום הוא מתקלקל. במקום קריר כמו בגן המצודה בצפת, אתה מוצא גזע כזה ענק. זהו, ובית שמאי מסתפקים אם זה עץ או ירק. פה במרכז יש לצלב תכונה של ירק, ואיפה היו גרים בית שמאי? בירושלים, במרכז. אז פה יש לזה תכונה של ירק.
אמנם שמה במגם צודה יש לו עץ, אז הם מסתפקים, האם זה אולי, זה סוג כזה שלפעמים הוא ירק, לפעמים הוא עץ, זה ספק. אז הם מחמירים, זה כלאיים בקרם, למה? כי אולי זה ירק, אבל נוהג בעורלה, כי אולי הוא עץ, אבל בתילל אומרים זה עץ מתקלקל בחום. זה המחלוקת. כמה אתה משלם על זה, מוטי? יש לך כסף להעריך את זה? אתה יודע כמה זה שווה השיעור הזה? אבל זה, ברוך השם, תעלה שמולעד. מהטיול שהייתי ושמע בצפת, פגשתי עץ כזה גבוה, והתפלאתי. כשבוך הוא עזר לי לגלות את הפשט האמיתי בצלה. נו, רק תתקרב שאני אשמע אותך, כי אתה יודע שאני כבר... אבל עוד מה שם יעריך המים. אני שואל שאלה, האם מצאים עוד מקומות שיש דבר כזה שעץ, אם הוא נפגע מהחום, הוא נעלם? או שזה יחיד? אם יש עוד אחד, זה צריך לשאת רב אמנון, הוא בקי בבוטניקה. אני, אתה יודע שבא... במכשיר הזה שיש לפה, המכשיר הזה אפשר לראות תמונה של צלב. וראיתי שיש שם, אני אין לי את זה, אבל מישהו הראה לי שיש כמה סוגי צלפים. יש כמה סוגים של צלב. הצלב שידוע לנו, אני בעזר השם בדף למדוואב, נפרט את כל הפרטים, יש שם כמה דעות. מה חייב, הרי ידוע שרק עיקר פרי העץ חייב בעורלה ומעשר. עץ נותן כמה מינים, כמה דברים שנאכלים, כמו בצלב, יש האביונות, יש הקפריסין, יש התמרות ועלים גם נאכלים. אז רק עיקר הפרי יש בו דין עורלה וחיום מעשר. מה שלא עיקר, כי כשהתורה אומרת פרי העץ, או בורא פרי העץ, הכוונה פרי המיוחד של העץ. למה שהוא עיקר העץ, אם זה לא עיקר הפרי של העץ, אפילו מעניין. זה לא חייב בעורלה ולא אומרים בורא פרי העץ על השאר, וגם במעשר הוא פטור, אפילו שמעשר גם אדמה חייבים במעשר. אז תחשיב על זה פרי אדמה. אבל לא, חיוב מעשר של העץ, רק פירות העץ. הפרי היה העיקרי של העץ. אפילו שפירות אדמה חייבים במעשר. בסדר, תחשיב הקפריסין אדמה. ועלים, ועמד... אבל, טוב, גם פירות אדמה חייבים במעשר. מלא עורלה, זה רק פירות העץ. אז זה נחשבים, מברכים עליהם בורא פרי אדמה, על העלים והתמרות בורא פרי אדמה, וגם על הקפריסין זה מחלוקת. על הקפריסין, גם כן זה בדף ולמד וו עמוד ב' ממבר, מה? החשיבות של הפירות, מוריד את החשיבות של מה? החשיבות של הפירות, כן? מוריד את החשיבות של העלים, של העץ. כן, ככה רואים בגברה, שמה שלא עיקר הפרי, אבל גם לא התחייב במעשר, אבל תחשיב איזה פרי אדמה. כן, והחשיבות של הפירות, טוב. אז זה, אתה רואה בגמרא שרק הפרי העיקרי של העץ חייב במעשר ובעורלה. וגם רק עליו מברכים בורא פרי העץ. זה גמרא חשובה, שרבה נפקא מינה לדינה. אבל מה שאמרתי מקודם, מה זה צלף? ומה המחלוקת של בית שמאי בית הלל? רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. לפיכך חירבה להם תורה ומצוות, שנאמר אדוני חפץ למען צדקו יחדיו תורה וידיו.